וואי וואי, הגרעין הכי טוב שפגשתי מימיי. אז בואי לסיירת, תבדקי, שמחי עליי. ספרי לחברות שלך שמצאת את האחד. גרעין קריית שמונה, הכי טוב במדינה. שמעי, האנשים פה נדירים ברמות, כולם כבר יודעים שאין כאלה משפחות. כזה גרעין שנה שלישית תרצי פה מבטיחות, גבילות שקומות פשוט מטורפות. הסיירת כבר התחילה, התחלנו! אפס מקום, כדאי לך! כבר מחכה לך. בגלל נסראללה הסיירת תהיה באלוש. קריית שמונה, עיר מדהימה, אין לה מתחרות. כל שישי, מעיינות יפה פה ברמות. כל היום, בעשייה פרויקטים מסיבות. אז יאללה בואי, חכות לך, תעופי ברמות. ימי שני אורייתות, רביעי ישיבת גרעין חפלות. רק פה בנות מכל הארץ, משובה ועד עכו. בסוף שנה, כולן מלוות פה. עכשיו תראו כמה אופציות, רננים, שכפים, בנים, אולפנית, המתמיד מועדונית, והדרת פותחים עתיד, גני חינוך מיוחד, יסודיים, זהות, ותקנה צהריים, תמיד יש מה לעשות. הסיירת כבר התחילה, התחלנו! אפס מקום, כדאי לך! כבר מחכה לך. בגלל נסראללה הסיירת תהיה באלוש. מי זאת? קריית שמונה, עיר מדהימה, אין לה מתחרות. כל שישי, מעיינות יפה פה ברמות. כל היום, בעשייה פרויקטים מסיבות. אז יאללה בואי, חכות לך,